לא בדיוק התוצאה שרצינו, אנחנו תמיד רוצים לנצח, אנחנו מכבי תל אביב ואנחנו תמיד שואפים לנצח, אבל אני חושב שכולם ראו שבאנו באנרגיות טובות, היינו מוכנים למשחק הזה, הגענו להמון המון מצבים, ואנחנו מוכזבים שלא הפקענו אותם, אבל אנחנו יכולים לצאת מעודדים שהמשחק האחרה מגיע לבלומפילד, ואני בטוח שעם הקהל שלנו והדחיפה במשחק הבית, אנחנו נעשה את העבודה. שבוע שעבר נכנסתי גם בצורה טובה, ובאתי על סחרים עם הגול, וגם המשחק הזה נכנסתי בצורה טובה, אני תמיד פה לעזור לקבוצה, ואני מקווה שזה ימשיך ככה. היום גם כן היית קרוב. הייתי קרוב, היה לי גם מצב אחד שהייתי חייב לבעוט לשער, אבל אני מאמין ומקווה שזה יגיע בשבוע הבא. מהרגע הראשון שהתחלנו את האימונים אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה, ואני חושב שאנחנו יכולים לראות את זה ממשחק למשחק, וזהו.